בוקר טוב לכולם, ליד מכורה, מכוניות מתארגנות, אנשים מתארגנים לקראת יציאה מוקדמת בבוקר בהובלה של עידו, והנה גם האוטובוסים מתחילים להגיע. עכשיו מכורה. עכשיו מכורה. רכבים מגיעים, מציפים את המקום. הרי אוטובוסים שמתכוננים לקראת היציאה. כאילו זה ביטוי כבר מגיע. לטל תרצה, שם אנחנו נסביר כמובן על תרצה. אנחנו נחנה את האוטובוסים למרגלות התל, ומשם נעלה לכיוון התל ברגל. זה מרחק קצר של איזה 20 מטר. האוטובוסים אחרי שיוריד אותם יעשו איזשהו סיבוב קצת בציר במקום קצת יותר רחוק, ויחזרו חזרה אלינו בטור נסיעה. כן, כן. לאחר מכן אנחנו, אחרי ההדרכה שלנו בתל, אנחנו נחזור לאוטובוסים ונדלג לכיוון עינות בידן. אנחנו בחרנו דווקא את מי שמכיר בעינות בידן, בחלק העליון יש כל מיני גנים על המים, גנים ומסעדות. אנחנו בחרנו את המתחם העליון ביותר, הראשון למעשה, לכן הוא נקרא רס אל נבח, או ראש הנביאה. שם אנחנו ניכנס לתוך תיאמנו כבר עם בעל המקום, אנחנו ניכנס לתוך הגן שלו ונשמע קצת הסברים, ואז נהנה מי שרוצה ליהנות מהמים, מהיופי או מכל דבר אחר. לאחר שסיימנו שם אנחנו נחזור חזרה לכאן לרכבים. כמו שאמרתי, מה שחשוב זה באמת המשמעת האישית, לא להיעלם, תמיד להיות יחד עם הקבוצה. כשאנחנו מגיעים לגן של האירועים, לא לשכוח שזה מקום פרטי של בן אדם, אז כמובן אנחנו באנו שם ליהנות ולא לעשות שום דבר אחר. לגבי... יש לנו פה את המדריך, המדריך של... יופי. יחד איתנו באוטובוס נמצא מדריך מבית הספר שדה, מרכז סיור ולימוד שומרון, שייתן לנו כמה הסברים על הדרך שאנחנו נוסעים בה, ואת ההסברים על התל אנחנו נעשה שם במרוכז. גם אהרון טאפגר שנמצא אצלי, דוקטור אהרון טאפגר שנמצא פה באוטובוס, יוסיף הרבה על הפן הארכיאולוגי, כולל דוח שממש פורסם לאחרונה מהחפירות שנערכו במקום ב-2017, נכון? יופי. 2017 ו-18. אז אנחנו נשמע גם חידושים. מה להגיד לו? אני יוחנן גולדין, מדריך במרכז סיור ולימוד שומרון, שגם כשותפים פה לאירוע. לא יודע, לא שמתי לב אם הזכירו, אבל כמובן שתודתנו גם למרכז גטיף, שסיור פה המון במחיר שאתם משלמים, בוא נגיד את זה ככה. מרכז קטיף שעושה גם במורשת גוש קטיף בצפון השומרון כמובן. אני מקווה שאנחנו בצפון השומרון, אתם שותפים איתנו באירוע הזה. זהו, אנחנו עכשיו נמצאים כמובן לדרך אלון, כביש אלון, על שם יגאל אלון, על שם בעצם התוכנית שלו. כן, זה בעצם כביש שאמור להיות, כן, כמו שיש לנו את כביש הצפון בגבול הלבנון, אז יש לנו את כביש אלון שבעצם אמור להיות הגבול, כן, קשה להגיד אם מזרחי או מערבי, תלוי מאיפה מסתכלים, של מדינת ישראל לפי תוכנית אלון, שבעצם תוכנית אלון שעולה מהבקעה ועד למורדות הרי השומרון שאנחנו נמצאים בהם כרגע, מגיעה לפה, וכל קו היישובים שנמצא פה, כן, מכורה, גיטית, חמרה, רואים, קאות, יישובים שחלקם נעבור, חלקם לא, כמובן שכל קו היישובים הזה זה בעצם יישובי הגבול על פי תוכנית אלון. תוכנית אלון שכמו שאתם בוודאי, כן, לא נרחיב הרבה על התוכנית, כי אני משער שמי שפה יודע עליה, וכמו שאתם יודעים או לא יודעים, היא מעולם לא התקבלה באופן רשמי על ידי ממשלת ישראל, אבל כל ההתיישבות שיש שם בבקעת הירדן, שבעצם נמצאת על שני הצירים, הציר הנמוך של כביש 90 והציר היותר גבוה של כביש אלון שאנחנו נמצאים עליו עכשיו, כביש שהמספרים שלו משתנים, לפעמים זה בקטע הזה זה 578,
כל ההתיישבות הזאת היא על בסיס תוכנית אלון. כלומר, תוכנית אלון בסוף יש בה, כן, מדינת ישראל לאורך השנים הכירה בהיגיון שלה, ואמרה, אנחנו באים ומיישבים פה, ובאמת, מה שייחודי פה בחלק הזה של, כן, בבקעת הירדן, שמה שכזה התיישבות, כן, יש פה גם התיישבות שמאל, בסדר, שהיום זה דבר שהוא קצת פחות קורה ביהודה ושומרון, אבל אמרו, לא באנו להתיישב בשמון, לא באנו להתיישב בבקעה, באנו להיות הגבול המזרחי של מדינת ישראל. כמובן שהכי שמאל שיש פה זה קיבוץ נערה, כן, שהם מייצגי השמאל בבקעה, לאט לאט הבקעה נהיית פחות ופחות שמאל ויותר ויותר ימינה. אנחנו, כן, כשאנחנו נוסעים למחורה, בדרך כלל אנחנו אומרים שאנחנו נוסעים לבקעת הירדן. אנחנו בעצם נמצאים בערי צפון מזרח השומרון, כן, רכס, בעצם כמר, שנקרא כמר תרצה, שממשיך, מתחיל, כן, לרוץ מהאזור של קצת אחרי בעל חצור, מתחיל לרוץ צפונה, עד לאצבע האחרונה בקצה, שזה הגלבוע. והכמר הזה, אנחנו מכירים אותו בהמון המון חלקים שלו, שהוא בעצם מחולק לכיכרות לחם. כן, יש לנו את רכס שילה הידוע, ויש לנו את רכס איתמר הידוע, ורכס כביר, ואת רכס תמון, ואת רכס ג'דיר, בסדר, בעצם הם כולם מסודרים בצורה של כיכרות לחם לאורך הדרך, וזה בעצם שברי משנה שנוצרו, כן, אחרי שהכמר היה, נוצרו שברי משנה, וככה נוצרו לנו כל הכיכרות האלה של הלחם. והיום שאנחנו, כן, שאנחנו נוסעים על, כן, מי שנוסע דוגמה, אופן, על רכס איתמר, מגיע לקצה רכס איתמר, לגבעה 777, מסתכל ורואה את מצפה קידה. בסדר, וכנראה מי שנמצא במצפה קידה, שבקצה רכס, בקצה המזרחי של רכס שילה, רואה אותו, כן, כמה רואים גם את רכס כביר, ורואים יפה מאוד איך הכיכרות האלה, של הלחם מסודרים על הציר הזה. ואנחנו עכשיו בעצם נוסעים ממש ב... כן, אם היינו מסדרים את המועצות האזוריות על פי חלוקה גיאוגרפית ולא על פי החלטות מוניציפליות לפי מה שנוח למשרד הפנים, כמובן שעכשיו אנחנו בעצם במועצה אזורית שומרון. בסדר, כלומר היישוב, כן, היישוב אלון מורה נמצא פה מעלינו, וטיפה יורדים ברכס ומגיעים ליישובים מחורה וחמרה, אבל אין באמת הרבה... מבחינה גיאוגרפית אין הרבה הבדל במיקום בין היישובים מחורה חמרה ליישוב אלון מורה, אפילו, כן, ליישוב קידה לצורך העניין, שקורה שם ממש במורדות. אבל ככה חילקו את זה בעצם על פי, כן, בעצם זה גם כן תולדה של תוכנית אלון, שעל פי תוכנית אלון כל אותם יישובים זה בעצם יישובים, כן, יישובי מה שקרה בקעת הירדן, יישובים שהם כולם נמצאים על פי תוכנית אלון. ואם יום אחד מדינת ישראל תחליט לעשות משהו, אז בעצם כבר יישובים מחולקים לפי מועצות ותגיד, טוב, אתם בקעת הירדן ואתם נמצאים בשומרון. נחל שעוד נפגוש אותו, בעצם אנחנו כל היום מטיילים לאורכו, נחל שבעבר זרם הרבה יותר בגאון, אבל היום רוב המים שלו, גם שהיום נהיה בעינות בידן ונתרשם מכמות המים והשפע שלהם, תזכרו שזה אחרי שרוב המים נשאבים לטובת תושבי שכם, שצריך, כן, שיש שם 200 אלף תושבים בשכם, 400 אלף תושבים בנפה, צריך להשקות את כולם, המים נשאבים לטובתם, ועדיין נשאר לנו שפע של מים גם להתרחץ בעינות בידן וגם לחקלאות הרבה שיש בעמק תרצה. ואנחנו תכף נחצה את ה... כן, ממש תכף אנחנו מגיעים פה, עכשיו אנחנו חוצים את היישוב, כן, עוברים ליד היישוב חמרה, ותכף יש מתחתנו, כן, בצורת יש פה מתחתנו מעביר מים, שמעביר המים הזה זה למעשה נחל תרצה. כרגע הוא לא זורם לצערנו, מכיוון שנחל תרצה, כבר אמרנו, כל המים שאובים ומשתמשים בהם, אז היום הנחל לא זורם באופן קבוע, הוא נחל אכזר, אבל אם תגיעו לפה בימות החורף, אז כמובן שתיסעו ותמיד תראו את נחל תרצה זורם מתחתיכם, ובסוף מגיע לכיוון הים. אנחנו כרגע עולים על כביש 57, כביש מאוד מאוד מיוחד, שפשוט נחתך, יש לו שתי קצוות במדינת ישראל, הקצה המערבי, מנתניה ועד מחלף ניצני עוז, והקצה המזרחי שעכשיו אנחנו נמצאים עליו, שאומרים מחסום פקעות, שאנחנו מגיעים אליו ממש עוד כמה מאות מטרים, ועד לגשר אדם שנמצא מזרחה מאחורינו. וזה כביש, כן,
עם מה שקש בו אנשים טיפה יותר מבוגרים ממני, ואולי הם זוכרים שלפני 25 וקצת יותר שנים, עוד היה קו אוטובוס שהיה יוצא מנתניה, נוסע דרך טול כרם, שכם, עינות בידן, ומגיע בסוף לגשר אדם, כלומר ממש חוצה את מדינת ישראל, ממש שנקרא מותניים הצרות, כן, חוצה אותה ממזרח למערב, ונסיעה, כן, בסוף זה כביש, זה לא כביש מהיר, אז הנסיעה לוקחת זמן, אבל בנסיעה מאוד מאוד יפה, שממש ככה לקוח אותך, מעלה אותך ממשור החוף להר, ובסוף מורידה אותך עד לגשר אדם. היום, בעקבות הכבישים העוקפים והסכמי אוסלו וגדר ההפרדה, אז מה שנשאר לנו זה קטע קטן בכביש 57 שאנחנו נוסעים אותו פה, ומי שרוצה להמשיך לנסוע בכביש 57 יצטרך לצאת, לנסוע חזרה למחלף ניצני עוז, שם הוא פוגש את חומת ההפרדה, ולנסוע לכיוון העיר נתניה. והדרך הזאת, כביש 57, אומנם הוא כביש יחסית מודרני, בסדר, הדרך המודרנית היא נפרצה רק בימי הבריטים, אבל כמובן שזו דרך הרבה יותר עתיקה, הדרך עצמה, דרך שנקראת, אנחנו קוראים לדרך מבוא השמש, כן, באותה דרך מבוא השמש שמוזכרת לנו בתורה. למה אנחנו דווקא חושבים שזו דרך מבוא השמש? כי זאת הכניסה הטבעית והנורמלית לארץ ישראל. גשר האדם, שהיום הוא סגור, כן, כאתר תיירותי מעבר לגדר, גשר האדם הוא בעצם מעבר, כן, מעבר היסטורי שעברו עליו לאורך כל השנים. היום, כן, היום הוא סגור, אבל כן, אנחנו שוב הולכים שנים אחורה, זאת הכניסה הטבעית לארץ ישראל. אברהם אבינו שמגיע לארץ ישראל, זאת מבחינתו הכניסה הטבעית, שהוא נכנס עם כל הכבודה שלו. ועל פי פרופסור, כן, על פי פרופסור זרטל, אז זאת גם בעצם הכניסה של עם ישראל, שהוא נכנס ומגיע, כן, בשביל להגיע להר עיבל, להקים את המזבח, אז בעצם נכנסים דרך פה, דרך עמק תרצה. למה דווקא דרך עמק תרצה? כי זה עמק מאוד מאוד נוח, כן, רחב, גדול, יש מים, יש מקום, יש, כן, אם אתם צריכים, מה שקרה, לקחת, כן, להשיג לעצמכם תבועה, אז יש לכם גם הרבה הרבה תבועה, גם עכשיו, כן, מי שיגיע, אנחנו היום, נראה את עמק תרצה, עכשיו ירוק, כן, אנחנו עכשיו באמצע יולי, בעמק ירוק, עמק חקלאי, מאוד מאוד בורא ומאוד מאוד מוצלח. אבל לא לכולם העמק הזה תמיד היה ירוק או חום, תלוי בעונה. יש כאלה שהעמק הזה היה בשבילם בצבע אדום. העות'מאנים בשנת, כן, בשנת 1918, כן, אחרי שיש לנו תקופה ארוכה שאיזושהי, כן, עמידה במקום של קו שתי האוג'ות, שהבריטים נמצאים מדרום והעות'מאנים נמצאים מצפון, הבריטים פורצים צפונה במה שנקרא קרב מגידו. קרב מגידו, לא להתבלבל, הוא לא מדבר כמובן רק על תל מגידו, אלא בכלל, כן, איזשהו קרב, כן, עם אלמנט דתי, כן, מגידו בעצם כמקום שבו, כן, שבו בסוף על פי האמונה הנוצרית, כן, יהיה הכרעה מוחלטת של הטוב מול הרע. אז הבריטים קוראים לקרב הזה קרב מגידו, וקרב מגידו בעצם שורה של קרבות שמתרחשים ברחבי הארץ, גם בשרון ובין השאר גם פה. והדיוויזיה העות'מאנית שיושבת בעיר שכם ומופקד עליה, מופקד עליה כמאל מוסטפא אטאטורק, שאחרי זה... אוקיי, רגע, ניתן רגע... שלום חבר'ה, בוקר טוב, עידו מאושר, נעים מאוד. רק תדריך קצר, אנחנו עברנו כרגע את מחסום... עוד לא עברנו. אחרי המחסום. שני דגשים קטנים, אם יש פה מישהו שהביא בטעות כלי נשק, אז ישמור אותו אצלו במקרה חס וחלילה של אירוע כזה. אנחנו מדברים כמובן על, אמרנו, קרב נגידו. העות'מאנים לסוגים, כן, הכוח שיושב בשכם, שמופקד עליו כמאל אטאטורק, שבהמשך יהיה אבי טורקיה המודרנית, מבין שאין מה לעשות, מחליט לסגת לכיוון דמשק, ואין דרך יותר נוחה לצאת משכם, כוחות גדולים לכיוון צפון, מאשר לצאת דרך עמק תרצה. אבל סיורי הבוקר, כן, המטוסים הקהלים של הבריטים שיוצאים לטיסות בוקר, רואים את הדבר הזה, ומיד נשלחים מטוסי קרב בריטים להפציץ את, את מי שיושב שם למטה, את מי שהולך שם למטה. עכשיו תחשבו על זה, כן, זה לא לוחמים שהולכים, זה שיירה לוגיסטית גדולה, ארוכה, כבדה, עם לוחמים ועגלות וגמלים וחמורים, משהו שמתנהל מאוד מאוד לאיתו. ומגיעים המטוסים הבריטים, מתחילים להפציץ את העות'מאנים הנסוגים.
הסיפורים, כן, בעצם הבריטים מספרים שחלקם לא רצו לחזור לשם. כלומר, יש טייסים בריטים שאומרים, אנחנו הגענו, כן, הגענו חזרה להתחמש, כן, כל פעם הפציצו וחזרו להתחמש, וחזרנו להתחמש, ואמרנו, אנחנו לא רוצים לחזור, זה נראה לנו אירוע קשה מדי, כן, אנחנו צריכים לזכור שהיום, כן, מטוס קרב יכול בעזרת הטכנולוגיה לשגר, כן, לשגר את מה שהוא צריך מאיזשהו מקום מאוד מאוד גבוה, אז היית צריך להיות יחסית נמוך, ואתה רואה בדיוק במה אתה פוגע, והמראות באמת קשים, הטייסים הבריטים לא רוצים לחזור, ובאמת חלקם, כן, יש טייסים שמבינים שהם לא יכולים לחזור, ובאמת לא חוזרים לדבר הזה, אבל טייסים אחרים חוזרים וממשיכים להפציץ. אנחנו מדברים קצת יותר מ-100 שנה, וגם פה בארץ ישראל, אז התמונות לא היו משהו. יש תמונות בודדות מהאירוע הזה, שבהם פשוט רואים את העמק מלא כן, בבעלי חיים הפוכים ובעגלות הפוכות, ומספרים שבאמת לקח, כן, תקופה מאוד מאוד ארוכה, שהעמק היה מלא פשוט באדום של כל, כן, כל אדם שנשפך שם, גם של החיילים העות'מאנים, גם של כל בעלי החיים, ולכן העות'מאנים מכנים את העמק הזה עמק המוות. כן, והיום אתה מסתכל על העמק, אתה אומר, יפה תראיתי כתרצה, עמק נפלא וגדול, אבל גם, כן, העות'מאנים שילמו פה בדמם. היום הוא לא זורם, ביום יום תוכלו למצוא בו מדי פעם כל מיני זיהומים ואשפה, צמיגים, שרפות, אבל זה הפיק של הנחל שזורם פה מצד שמאל שלנו. אנחנו עכשיו נמצאים למעשה בין שני הערים, כי אני בקרצה בשם בין, כן, כמו כל המבנה של השומרון, שזה ערים ועמקים, אז אני בקרצה גם כן משם בין שני הערים. הער אחד שנמצא מצפון לנו, כן, מצד ימין לנו, הר תמון, כן, הר שעליו גם יושבת העירה תמון, במורדות הנמוכים מאוד שלו יושבת גם בקצה המערבי שלו, יושבת גם העירה היותר מוכרת טובס. אז זה הר תמון שיושב מעלינו, הר ששוב אנחנו מכירים אותו רק, כן, רק מרחוק, ואנחנו מכירים בעיקר את היישובים שיושבים בקצה המזרחי שלו, שאלה פקעות ורועי, שיושבים בעצם בבוקע של מרגלותיו. וההר שנמצא מצד שמאל שלנו, כמובן לדרומנו, זהו הר כביר, שעליו יושב היישוב אלון מורה. אנחנו עכשיו רואים את מתחיל לראות את ההר היפה שמתנסה מעלינו. כן, היישוב אלון מורה שאחרי כל הגלגולים שהוא עבר, כן, כל הגלגולים כן, כל הגלגולים המשפטיים שהיישוב אלון מורה עבר, בינואר 1980, מנחם בגין אומר להם, שמעו, אני יכול, כן, יש אדמות מדינה על הר כביר, בואו תתיישבו, וככה מקים את היישוב אלון מורה על הר כביר. ועד היום שאנשים שיש להם חלום לעשות אומגה או רחבל מהר כביר למטה לעמק תרצה, מי יודע, אולי זה עוד יקרה, אולי זה עוד יקרה יום אחד. כדי ירידה, היישוב אגב שאנחנו עוברים לה כרגע, זה נקרא במפות חיר בית בית חסה. כן, מי שמכיר את העלייה שעולה מהעמק שאנחנו נמצאים בו עכשיו, מהעמק תרצה. סליחה, אתה עוד בבא נקה, סליחה, אישור בבא נקה, תכף יהיה חיר בבית חסה. כן, מי שמכיר את העלייה שעולה מכאן, מעמק תרצה, אל היישוב אלון מורה, מי שיצא לו, לי יצא לעשות את זה פעם פעמיים, עלייה מאוד מאוד קשוחה, כן, מאוד מאוד תלולה, יש פה ציר שנקרא ציר חשמל, אולי חלקכם מכירים, טיפסתם אותו, ציר מאוד קשוח שעולה, כלומר, יש אנשים מאלון מורה שכן, שרוצים לרדת להתרחץ בעינות בידן, יורדים להתרחץ, ואז עד שטיפסת למעלה כבר שכחת לגמרי את המים הקריאים והנעימים שהיו לך בעינות בידן מרוב חום הגוף שעלה ורתח. אבל באמת מתלול מאוד מאוד גבוה, אני זוכר ממש כל המורדות, כל המורדות של הר כביר שנמצאים כאן לידינו. פה ממש אפשר לראות את הר כביר בצורה ממש, אתה רואים את הקיר האדיר הזה של ההר הזה. עכשיו תשימו לב רק להבדלי הגבהים. למעלה, סי גובה 761, למטה סי הנומך נקרא לזה 300 מינוס. זאת אומרת, אנחנו מדברים על 1050 מטר נפילה על פני קילומטר, כמעט 2 קילומטר. אתם מבינים את השיפוע המטורף שיש להר הזה ולאזור הזה.
לא סתם הוא נקרא הר כביר, הוא בהחלט כביר, מי שנמצא למרגלותיו רואה כמה הוא כביר. כל מי שעשה למעלה את דרך הנוף של חוות סקלי גם ראה מלמעלה כמה הנוף הזה מדהים וכמה רואים ממעוף ממש גובה הציפור את העמק המטורף הזה. תכף אנחנו נגיע בצד שמאל במפה שלכם, אתם תראו תל שנקרא תל מיסקה. תל מיסקה אחד הצעות מהצעות הזיהוי למקום שבו הסתתר אליהו הנביא כאשר מקלקלים אותו העורבים, כאשר הוא בורח מאחיו אחרי שהוא גוזר רעב על שומרון. לגבי הצעות הזיהוי, למה הצעת הזיהוי כאן אני לא אעריך, אבל רק שתכירו, יש על זה, אפשר למצוא ברשת את המאמר שמדבר על זה. הצעת זיהוי די הגיונית אגב, כי יש שם מקום של מעיין ששופע מים ולכן אפשר לשתות, ורק מה שנשאר זה הנושא של אוכל, ואכן המקרא מספר שהעורבים קלקלו את קלקלו מלשון כלכלה, כן? את אליהו הנביא. ג'בל תמון שיושב ממש מעלינו, אגב מי שירצה פעם לטפס בג'בל תמון זה דבר אפשרי, אפילו אירוע די נחמד. כן, מי שמעניין אותו שטחי BVC אז הגבול עובר ממש בפסגה של ג'בל תמון, בין שטח C ממזרח לשטח B ממערב, ודמות מפורסמת, כמה שאפשר להגיד מפורסמת, שהסתובבה בג'בל תמון וגם סיימה שם את הסיפור שלה, זה השודד הנודע מימי הבריטים, אבו ג'ילדה, שהיה אימת כל הארץ, היה, לא יודע, כבר אין לא זאב רוזנשטיין ולא אלפרון, אבל הוא היה עבריין הבכיר אז, כן, נהג בכוחות עצמו לעשות דברים, ומה שקרה להיות עבריין חצוף, שגם, כן, פוגע ומשפיל שוטרים בריטים, ויום אחד אחד הפשעים שלו, כן, הוא במקום מהכפר תמון, הוא נמלט פה לאחד הנקיקים, אחד המערות בסלע שבתוך ג'בל תמון, ואז כנראה שמישהו השתנקר עליו וככה מגיעים הבריטים, תופסים אותו, שופטים אותו בבית המשפט הצבאי בשכם, ובסופו של דבר מוציאים אותו להורג, כמו שאומרים, סוף גנב לתלייה. הוא היה עם עין אחת, ולכן כינו את משה דיין בצחוק אבו ג'ילדה. בצחוק הוא גם היה, אתה יודע. אני אומר, קראו גולדה ואשכול, קראו לו אבו ג'ילדה. טוב, הנחל שאנחנו עוברים עליו, כמו שקיבלנו בהסברים, הוא נחל שהוא שופע מים. כרגע המים שלו מובלים בתעלות שמנוצלות לצורכי השקייה ולא זורמות באפיק הנחל באופן חופשי. כשאנחנו נהיה בעינות בידן למעלה, אנחנו נראה את הזרימה החופשית של המים בתוך הנחל, והם יורדים מתחת לכביש בעיכול שאנחנו נגיע מעליו, לא נגיע לתוך העיכול עצמו, ומשם הם נאספים לתוך מערכת של קשרים ותעלות, שאגב הייתה פה לאורך כל תקופת ההיסטוריה. אנחנו על עינות, על העמק, ואני אתן קצת הסברים יותר בעינות תרצה. אנחנו נמצאים, כשאנחנו נעלה לתל תרצה, תרצה יושבת בין שני מעיינות מאוד שופי מים. אומנם כל השפיות של המעיינות בתקופה האחרונה קצת פחתה, למעט שניים או שלושה מהם, אבל בעבר המעיינות האלה היו מעיינות שופעי מים מאוד, ממש מתחת לתל תרצה, אחד מצפון ואחד מדרום, והאפיק של החלק שיוצא מנחל תרצה, האפיק הזה מתחבר לנחל תרצה ופוגש שם את המים שמגיעים מהיובל השני שלו, ששם שופעים בערך 5, 6, 7 ואפילו 10 מעיינות. 5 מהם גדולים מפורסמים שהם נקבעים מקבץ עינות בידן, ועוד 2 נוספים אחריהם, ועוד אפילו 3 קטעים שאחריהם. תחשבו שכל המים האלה היו שוצפים כאן. במפות ה-PEF, נחלים שהיו שופסי מים, נחלי, לא נחלי אכזב, אלא נחלים שיש בהם מים כל השנה והזרימה בהם איתנה, סומנו בקו כחול רצוף, בעוד שנחל אכזב סומן בנחל, בקו כחול מקובב. כך שאנחנו כך יכולים בתקופת ה-PF לדעת איזה מהנחלים בארץ היו איתנים ואיזה מהנחלים היו נחלי אכזב.
והנחל כאן כמובן מסומן היטב כנחל כחול רצוף. מה שמעניין הוא שבמחלים אחרים ברחבי הארץ שהייתה בהם זרימה איתנה, הנחל נקרא נחל זרקה, ויש לנו הרבה ודיות שנקראים נחל זרקה, גם בעבר הירדן זרקה זה כחול, הנחל הכחול בגלל המים שזורמים שם במשך כל השנה. שימו לב, כל הזמן מלווה אותנו בצד שמאל הער העצום הזה, הר כביר, תראו את התלילות שלו, באמת הר מרשים. בקצה שלו, הקצה הצפוני, מתנשא שייח בילאל, שייח בילאל אבו רבח, בילאל אבן רבח, אגב מקם שייח בניגוד למה שחושבים, ברוב המקרים הוא לא קבר, אלא הוא מקום לציון לשמו של שייח. אם השם נקרא קובור, אז יש שם קבר. אם זה נקרא מקם, מקם זה כמו מקום, מקום קדוש. ביהדות אנחנו אומרים מקום זה מקום של שכינה, לכן כשאנחנו מנחמים אבלים אנחנו אומרים לו המקום ינחם אתכם. כשיעקב בורח, הוא מגיע לבית אל ויפגע במקום וילן שם, המקום הוא מקום, הכוונה למקום שכינה, ובשפה הערבית המקם הפך להיות סמל למקום קדוש שמוקדש לאחד מחברי הסחבה של מוחמד. ובגדול אנחנו גם יודעים להגיד שכאשר הם מקדישים מקם לדמות שהיא דמות מהתקופה הקדם אסלאמית, זאת אומרת דמות חשובה במקרא או בברית החדשה בדרך כלל, כי יש לזה גם חריגים, בדרך כלל זה נקרא נבי, הנבי, אוקיי? הנבי זה התחלה לדמויות שנזכרות לפני הקוראן. כאשר מדובר בדמויות שמתקופת הקוראן, מתקופת חבריו של הנביא, כמו שהם קוראים לו סחב אל נבי, הרי הם מאמינים שמוחמד הוא הנביאם, הם מקדישים לו מקם שייח. מקם שייח בדרך כלל זה מבנה, עם מחרב שפונה כלפי מקה, במקרה הזה בארץ ישראל כלפי דרום, לידו בדרך כלל עץ מקודש ובור מים לעולי מים. בילאל אבן רבח שנמצא פה למעלה, נמצא בעוד לפחות שני מקומות, עוד מקום אחד לפחות, יש כאלה אומרים שניים בארץ ישראל, למשל בשכונת עטור שנמצאת בירושלים, יש לנו גם מקום, יש כמה וכמה שייחים שיש להם כמה וכמה מקומות, שייח עלי הוא מפורסם, ועל כך יש איזשהו אפילו אגדה ערבית, שייח עלי מי שמכיר שעולה בדרך לירושלים בנחל סורג, בדרום יש שניים, בצפון יש שניים, בערך שבעה מקומות תחת השם שייח עלי, ויש על זה איזשהו אגדה ערבית. בצד ימין, כמו שאנחנו אמר מקודם המדריך, אנחנו רואים את השיא הגובה של פסגת התמון, למעלה אנחנו רואים את האנטנה. למעלה אנחנו רואים את השיא הגובה של התמון. התמון, למרות שהוא נמוך יותר מהר כביר, הוא למעשה תמון בין ההר של הכביר לבין הר גדיר, שני מרים יותר גבוהים ממנו, ולכן הוא תמון בתוך באמצע. הוא הר מדהים מבחינת העובדה שהרכס שלו הוא רכס צר מאוד. יש מקומות שאתה הולך על שיא הגובה, קו פרשת המים, ומשקיף בבת אחת על שני העמקים שנמצאים, עמק תרצה מדרום ואל בוקיע מצפון, מחזה מרהיב. בנוסף, ההר הזה חושף בתוכו תופעות ביולוגיות מדהימות שאנחנו עושים כרגע בחושך לא ראינו, אבל כשנחזור לכאן באור יום אתם תראו את מחשוף הסלעים המדהים של ההר הזה, שבנוי משכבות סלע, חלקם צבעוניות ומרהיבות יפהפיות. אני חושב שהר תמון הוא אחד מהערים באמת היפים ויוצאי הדופן שנמצאים כאן בסביבה. קבוצת מבנים ליד עץ, מבנים מרובעים שמסודרים, למעשה אנחנו רואים פה בצד ימין, זה כאן באזור הזה, יש כאן מחנה, ישב כאן מחנה שנקרא מחנה יוסף. האזור הזה עד למעשה הסכמי אוסלו ישבו כאן מתקנים צבאיים רבים, כולל בפרה, מחנה הפליטים פרה, בקצה שלו אתם תראו מהטל יש טיגרט, מצודת טיגרט שהיום נמצא בבית ספר. בעבר במצודת הטיגרט הזה היה כלא, כלא שלנו, כלא ביטחוני שנקרא כלא תרצה או כלא פרה, היה בו מתקן של השבק לחקירות של מחבלים.
ופה ישבו שני בסיסים גדולים, אחד מחנה יוסף שהיה למעשה העורף הלוגיסטי של כל החטיבה כאן באזור, מחנה גדול, מחנה מסודר, והיה בו בדרך כלל גם חטיבת שריון, הנה אנחנו תכף נראה את זה בצד ימין, וכל הבסיסים האלה כמובן פונו בהסכמי אוסלו, בסיסים קטנים שעוד נשארו בשטח פונו לחלוטין בשנת 2000, אחרי פרוץ אינטיפאדת 2000. למעשה הבסיס האחרון שפונה מעומק השטח היה חטמ"ר שומרון, שפונה מאזור, חטמ"ר מנשה, סליחה, שפונה מאזור עמק זוטן, מאזור ערבה, ולמעשה הוא היחיד. בצד ימין אתם רואים את הבסיס, אתם רואים בצד ימין את המבנים הנטושים של הבסיס? ולמעשה היה הבסיס חטמ"ר מנשה, הוא החטיבה היחידה בכל אוגדת היוש, שבסיס החטיבה, תחשבו המח"ט, יושב בשטח שנמצא מחוץ לתחום השיפוט שלו. יושב בתוך, ליד כביש 6. מקווים בעזרת השם שבבוא מן הימים שנחזור לכאן, ואנחנו נחזור אין ספק, בסיסי צה"ל ימצאו מקומות יותר מעניינים ויותר יפים, שיכלו החיילים גם לשמור על משימות הבט"ש וגם ליהנות מהנוף ומארץ ישראל. איזה כיף לחיילים שישבו. תגיד לי, למה הקציפר פה ההר הוא כל כך נמוך? אני הייתי מרבה איתו, הייתי נכנס לחוף את הקידוחים שעושים את ההר הזה. בצד שמאל אנחנו רואים כבר את צמחי צמחים ההידרופילים. כאן כבר יש זרימה של מים. האמת היא שגם הרבה שפחים שעושים לכאן. אנחנו נפנה פה ימינה. באזור הזה אנחנו כבר נכנסים, אנחנו עכשיו לפני ימין, אבל אם אנחנו ממשיכים ישר, היינו נכנסים לקטע הכביש שנקרא ואדי אברד. ואדי אברד הוא הקטע שבו הנחל הזה, נחל תרצה, מתחיל מאזור שכם ויורד לכיוון בקעת הירדן. מבחינה גיאולוגית זה מאוד מעניין, כי בתקופה הקדומה של כדור הארץ, שבה התחילה להתעצב פני הקרקע, לפני שעדיין השפעות הסחיפה של המים השפיעו על המסלה שהרכיב את פני הקרקע, הנחל הזה, הנחל שכם, הנחל העליון, ואדי אברד וכל מה שמנקז את הר כביר ממערב, התנקז באופן טבעי מערבה. זאת אומרת, כל המים שירדו על הר כביר לכיוון מערב ירדו באופן טבעי לכיוון ים התיכון. בתהליכי הסחיפה של המים, כאשר המים התחילו לסגת מהקרקע ונוצרו תהליכי סחיפה, בגלל כל, אני לא אכנס יותר מדי לגיאולוגיה כי זה שזה מבלבל אנשים, אבל בגלל שכמר תרצה פוגש את קער שכם באזור שנמצא באזור הר כביר בצפונו צפון מערב, באזור הזה המסלה נסחף יותר ממקומות אחרים, כי המסלה בין קער לבין כמר הוא יותר, יש עליו יותר השפעות סחיפה. כתוצאה מכך הנחל עשה מהפך, ובמקום לפנות מערבה, יש מושג שנקרא נחל חוצה רכס או נחל שבוי. הנחל נשבע והפך להיות נחל שמנקז את המים לכיוון מזרח, וכך אנחנו מקבלים תופעה גיאולוגית נדירה, שמים שיורדים מערבה יורדים לתוך ואדי שראשיתו הוא צפונה, ואז הוא עושה שבירה מאוד מאוד חריפה של המתלול שלו, של המתווה שלו, ופונה לכיוון מזרח, ובסופו של דבר אפילו לכיוון דרום מזרח, לכיוון נחל תרצה. במפה אפשר ממש לראות את השבירה הזאת, ולאורך השבירה הזאת משני צידי הנחל אנחנו רואים את התופעות הגיאולוגיות המדהימות של ממש קירות של הנחל, קירות הערים משני הצדדים, את הר כביר מצד אחד ואת הר עיבל מהצד השני, באמת לתופעה מרהיבה. כשאני אהיה בעינות מידן, אני לא יודע כמה נוכל להסתכל משם, כמה נראה מהנוף, אבל אנחנו נראה לפחות את חלקו של ואדי אברד. תכף מתנסה לנו מצד שמאל, אתם תראו אותו, אנחנו למעשה נכנסים לציר שמגיע אליו, איפה
אנחנו ניכנס לציר שנמצא או עובר מדרום לו, כדי שלא להיחשף לעיני הכפר. אנחנו נחנה שם ליד חממות, ממש למרגלות התל. נרד באוטובוס בצורה מסודרת, נחכה שכולם ירדו כדי שנוכל לעלות על התל במרוכז, או שאנחנו נעלה לפחות לראש התל, אנחנו נחליט שם, אבל פחות או יותר שנהיה, המטרה שכולנו נהיה מקובצים יחד ולא נתפזר לכל עבר. אל דאגה, אנחנו באמת נבקר על כל האתרים הארכיאולוגיים בתל. התל עצמו הוא ענק, מה שמעניין אותנו הוא חלקו המערבי, משום שחלקו המזרחי הוא מכוסה בעצים, פורשת עצים וגם כמה בתים. אין בו מה לראות, הכל מכוסה שם, לא נחפר, לא נחשף, אין שום שריד, סתם גבעה שאין בה מה לראות, ותאמינו לי, שעה ורבע הסתובבתי בשביל לחפש שם משהו. הכל כרגע מכוסה באדמה, אדמה ששמו לחקלאות. רק החלק המערבי, החלק שנחפר, הוא החשוף, ובו יש את השרידים הארכיאולוגיים שאנחנו נראה. ואל דאגה, אנחנו באמת נבקר בכל השרידים הללו, כך שאין צורך להתפזר ולהתחיל לרוץ, לחפש ולצלם. אנחנו נגיע לכל חלק וחלק. צד ימין שלנו, כן, אפשר לראות גם את אמנו האנטנה של הפסגה וגם את עיירת תמון שמתחילה ממש על כן, על מורדות תמון, שבת תמון. ובעצם עיקר, כן, עיקר עיירת תמון היא נמצאת על מורדות הצפוניים של ג'בל תמון. לכן מי שנמצא על הר כביר ומסתכל על כיוון ג'בל תמון רואה ממש רק את קצה העיירה. אבל מי שככה היה לנו פה, אנחנו כבר רואים יותר טוב. אם היינו עומדים מכיוון, כן, מכיוון הר גדיר, כמובן שהיינו רואים ממש את העיירה תמון פרוסה על כל הצד הצפוני של ג'בל תמון. האזור מחזה מחזה מאיר, אה? הסתערות לתל, כבשנו כבשנו אותו. חבר'ה, אני מבקש להיות ברחוקה, כמו שאמרתי על...
אנחנו נמצאים כאן, אני הקטן מבין אנשים רבים וחשובים שנמצאים כאן, ואנחנו נשמע מהם גם קצת היום, חלק מהם לפחות. יש פה את ז'אבו ארליך, יש פה את אריה רוטנברג, דוקטור אהרון טאפגר, אלמקייס, גופיקל, יש פה אנשים באמת חשובים. יואל אליצור כמובן. גם חיים פה. יש פה המון אנשים באמת טובים, הרבה יותר ממני, שבהמשך אנחנו נשמע בהם גם כמה הסברים. אז דאגנו שלפחות בדרך, לפחות באוטובוס שלי זה היה כך, ואני מאמין בכל האוטובוסים, קיבלתם איזושהי סקירה גיאוגרפית על המרחק ועל נחל תרצה, על המרחב כולו, נחל תרצה, עמק תרצה, הר תמון, הר גדיר. לכן אנחנו לא ניכנס לזה. אנחנו נתחיל את ההדרכה שלנו כאן, ונתחיל ישר מהסקירה המקראית, תל תרצה במקרא. מהסקירה המקראית אנחנו נעבור לסקירה ארכיאולוגית, ויש פה מספיק אנשים כמובן שיתרמו את תרומתם לנושא. אז שימו לב לאזור היפה באמת שאנחנו נמצאים בו. מכאן אנחנו רואים את היופי של האזור הזה, יופי בנוף, וכשעמדנו על הדפנות של הגבעה הזאת או על הקצה שלה, ראינו גם את העמק הפורה שנמצא למרגלותיו, שני מעיינות מאוד מאוד גדולים שנובעים כאן, אחד בדרום ואחד בצפון מזרח. שני המעיינות האלה היו שופי מים עד לאורך כמעט כל התקופות, רק בשנים האחרונות הם קצת יבשו, והם יצרו פה משני הצדדים של התל הזה, שכמו שאתם רואים הוא מוקף מכל צדדיו למעט מצד אחד. יצרו כאן ממש גן בוסתנים יפהפה ומדהים, שאגב מתואר על ידי כל מיני נושאים שעברו כאן בכל מיני תקופות. ולא סתם העיר הזאת נזכרת ביופי שלה בשיר השירים, יפה את רעייתי כתרצה, נבה כי ירושלים איומה כנגדלות. אנחנו רואים שהיופי של תרצה מושווה אפילו ליופי של ירושלים. אז באמת מבחינת התנ"ך, מבחינה מקראית, מה אנחנו יודעים על המקום הזה? אז המקום הזה נזכר רק בכיבושי יהושע, רק בשם של המלך שלו, אחד מהמלכים שהכה יהושע, מלך תרצה. זאת אומרת שבתרצה הייתה איזשהו עיר ממלכה שהוקטה על ידי יהושע ומלכה נהרג. גם מוזכרת בפילוג הממלכה בממלכת ישראל. אנחנו נדבר, אנחנו נגיע. אני אומר, לראשונה אנחנו פוגשים אותה כשנכנסים לארץ ישראל, מלך תרצה אחד. זה האזכור הראשון שלה במקרא, ואז אנחנו כמעט ולא שומעים עליה. מתי אנחנו מתחילים לשמוע עליה? בסוף, סוף ימי ירבעם. ירבעם ורחבעם מחלקים את הממלכה, פיצול ממלכת ישראל וממלכת יהודה. ממלכת יהודה תחת ירבעם, ממלכת יהודה תחת רחבעם, ממלכת ישראל תחת ירבעם, ממליכים אותו בשכם. עיר חשובה גם למנשה, גם לאפרים, עיר הבירה נקרא לה של בני יוסף, שם ממליכים אותו, אם הוא ישב שם או לא ישב שם, כמה זמן ישב שם, קטע, איזשהו קטע עלום במקרא. לאחר מכן עובר ירבעם להקים את, או יותר נכון לשעות או למקם את הבירה שלו בעיר שכבר קיימת, העיר פנואל בעבר הירדן. למה הוא עושה את זה? לא כתוב במקרא, אבל ניתן לשער שזה הדרך שלו לחבר לממלכה שלו גם את שבטי עבר הירדן, ראובן, גד וחצי שבט המנשה, כי את הקואליציה של השבטים כאן הוא כבר קיבל, את האמון שלהם הוא כבר קיבל, וכרגע הוא נדרש לאמונם של הצד המזרחי. בזמן שהוא נמצא שם קורה התרחשות עולמית. מלך מצרי בשם שישק יוצא לעשות מסע עונשין כנגד ערים מורדות כאן בארץ ישראל. המלך הזה מגיע ועולה לבימת ההר מדרום לאזור גבעון, ומגבעון הוא יורד לכיוון בקעת הירדן ולכיוון העיר פנואל וערים נוספות. ירבעם כנראה שומע על המסע הזה ומעביר, מעתיק את ישיבתו מהעיר פנואל לכאן לתרצה. יש כאלה אומרים גם שהסיבה שהוא עשה את זה, מאחר ואת אמונם או את נאמנותם של שבטי עבר הירדן הוא כבר השיג, ולכן הוא חוזר למרכז הממלכה. הבחירה כאן
בעיר הזאת שכבר קיימת כעיר בירה, היא בגלל המיקום שלה על דרך הראשית או הדרך החשובה, דרך מבוא השמש, דרך נחל תרצה, דרך שמחברת למעשה בין מעברות הירדן, בין אדם, אדמיה, גשר אדמיה, לבין גבר, למעלה שכם, בדרך נוחה, ומשכם כמובן אפשר לרדת לכיוון מערב, לכיוון דרך הים, או להמשיך בדרך ההר עצמה עם צפונה או עם דרומה. מקום חשוב, מקום שיש בו הרבה מים, וכתוצאה מכך הרבה חקלאות שיכולה לספק גם אדמות מיסים למלך, אדמות הריסים, ולכן המיקום שלה כאן הוא מיקום די טבעי לבחירה של מלך לקבוע את בירתו. כאן אנחנו אבל בכלל מוצאים ירבעם נמצא כאן. מסיפור מאוד מאוד מוכר בתנ״ך על הנבואה שניתנה לאשתו לגבי אמות הילד שלה. כשהיא מקבלת, היא מגיעה כמובן בלבוש נסתר, אבל כבר הקדוש ברוך הוא מודיע לנביא שהיא מגיעה והיא מקבלת הנבואה. לא נאריך יותר מדי בסיפור, אבל הוא מסתיים בפסוק הבא: ותקם אשת ירבעם ותלך ותבוא תרצתה. באה לעיר תרצה, היא באה בסף הבית, והנער מת, ויקברו אותו, ויספדו אותו, וחרב וכו'. זאת אומרת, אנחנו לומדים מכאן שלפחות לקראת סוף תקופת מלכותו של ירבעם, הוא יושב כאן בתרצה. ההמשך הקורות של תרצה, אני קורא לזה משחקי הכס של התנ״ך. אנחנו מכירים היום את הסדרה משחקי הכס, בגלל הדרמטיות, איך מלך רוצח מלך, מתנקש בו, הפיכות שלטוניות וכן הלאה והלאה. משחקי הכס כתבו תסריט חיוור לעומת התסריט היפה והנחמד שכותב לנו התנ״ך. אז קודם כל הוא מספר לנו התנ״ך שבאשה, המלך באשה, שהוא נלחם כל הזמן עם עשה מלך יהודה, מספר לנו תוך כדי מה שקרה כמשיח לפי תומו, מלחמה הייתה בין עשה ובין באשה מלך ישראל כל ימיהם, והיה על באשה מלך ישראל על יהודה, ואיבן את הרמה לבלתי תת יוצא ובא לעשה מלך יהודה. הסיפור הוא על מצור שמטיל מלך ישראל על מלך יהודה, והוא מתחיל לבנות עיר מצור מהצד הצפוני של ירושלים ברמה. ההמשך הסיפור הוא שמלך יהודה מבין שכדי להסיר את המצור הזה הוא צריך לגרום למלך ישראל להקצות את המשאבים שלו למקום אחר, ואז הוא שולח שוחד למלך ארם, לבן הדד, ואומר לו: יש בינך הסכם שלום עם ישראל, אני נותן לך עכשיו כסף ואינטרסים כלכליים ופוליטיים, אומר לך לך כרגע תערער את השלום הזה. ואכן בן הדד יוצא ומתחיל מלחמה עם ישראל. באשה מבין שאין לו מספיק כוחות והוא מסיר את המצור, והיא כשמוע באשה ויחדל מבנות הרמה וישב ותרצה. אותו באשה אגב הוא גם המלך הראשון ואולי היחיד שנקבר בתרצה. וישכב באשה את אם אבותיו ויקבר בתרצה וימלוך אלה בנו תחתיו. והנה מתחיל הדרמה הגדולה במקרא. בשנת 26 לעשה מלך יהודה מלך עלה בן באשה על ישראל בתרצה שנתיים. הוא יושב ומולך כאן, ויקשור עליו עבדו זמרי שר מחצית הרכב. זה איזשהו תפקיד צבאי, והוא קושר עליו, והוא בתרצה. עכשיו מכמה מילים אנחנו קצת יכולים להבין על האופי של הארמון שנמצא כאן. והוא בתרצה שותה שיקור בית ארצה אשר על הבית בתרצה. זאת אומרת, כנראה לקריית הממלכה כאן יש איזשהו בית שמשמש למשתה, שבו כנראה מתגולל המלך כשהוא שיקור. ובזמן שהוא שיקור, ויבוא זמרי ויקהו וימיתהו. יש לנו פה התנגשות של אחד מהמפקדים הצבאיים במלך שנמצא כאן. למעשה הוא הורג אותו על מנת לרשת אותו. הוא עושה את זה כשיש לו מוצא איזשהו הזדמנות. ההזדמנות הוא שהצבא שאמור להגן על המלך נמצא בגיפטון ונלחם שם, נמצא רחוק מהעיר, ולכן הוא יכול לבצע את ההפיכה הצבאית. ובאמת התנ״ך מספר לנו בשנת 27 לעשה מלך יהודה מלך זמרי שבעה ימים בתרצה, הוא נמצא בשבוע, והעם חונים על גיפטון אשר לפלישתים. וישמע העם החונים למור קשר זמרי וגם היכה את המלך. זאת אומרת, הם שומעים על ההפיכה. מה הם עושים?
מיד הם ממליכים מלך אחר, וימליכו כל ישראל את עמרי, שר צבא על ישראל, ביום ההוא במחנה. הם ממליכים את הרמטכ"ל, את שר הצבא, הם ממליכים אותו כמלך, וחוזרים לכאן, לתרצה, כדי לנקום או לקחת חזרה את השלטון מידי הכושר. מה עושה הכושר? הכושר מבין שהצבא נמצא כאן בדרך אליו, הוא מבין שדינם של מורדים במלכות הוא דין מאוד קשה, והחקירת שבק שהוא יעבור לראות מה קורה ולמה כנראה תהיה מאוד קשה, ואז הוא עושה מעשה מאוד מאוד נואש. והיא קירות זמרי כי נלכדה העיר וירבו אל ארמון בית המלך, מכאן אנחנו לומדים שיש כאן ארמון מלוכה, וישרוף עליו את בית מלך, את בית מלך באש וימות. זאת אומרת, הוא מתאבד באמצעות זה שהוא מצית את הארמון על יושביו, או במקרה הזה על עצמו. גם אחיתופל. מי זה? כן, אנחנו מדברים כרגע על זמרי. ולאחר מכן... מהחשש שכל הנכסים עוברים למלכות, אז מראש להבטיח את זה למשפחה. ואז העם נחלק חצי אחרי זמרי, חצי אחרי תבני. בסופו של דבר, העם מתחזק אחרי עמרי, ועמרי הופך למלך. מה מעניין אצל עמרי? עמרי הוא מייסד שושלת מאוד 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 חזקה. אנחנו נזכור את השושלת הזאת בעיקר בגלל בנו של עמרי, אחיו, שהיה אחד מהמלכים החזקים והמוכרים והמוצלחים של מלכי ישראל. ואלמקייס שהיה כאן כתב עבודה ממש מדהימה, ואני מציע לכולם לקרוא על עד כמה המלך הזה, אחיו, בן עמרי, היה מלך מוצלח. מה בסופו של דבר גורלה של תרצה? בשנת 31 שנה לעשה מלך יהודה, מלך עמרי על ישראל 12 שנה. בתרצה מלך 6 שנים, זאת אומרת כאן הוא מולך 6 שנים, ואז הוא עושה מהפך, ואיקן את ההר שומרון מעט שמר בכיכרה עם כסף, ואיבן את ההר ויקרא את שם העיר אשר בנה על שם שמר אדוני ההר, שומרון. זאת אומרת מכאן הולך עמרי ומקים את העיר שומרון, שהופכת להיות עיר הבירה המוכרת ביותר והמזוהה ביותר של ממלכת ישראל. אבל מה לעשות, כאן הוא התחיל. מה קורה עם העיר הזאת לאחר מכן? מן הסתם, כאשר המלך עוזב, העיר יורדת מחשיבותה הממלכתית, אבל עדיין מדובר בעיר גדולה, וכנראה עדיין עיר חשובה, ויש פה גם איזשהו מושל מקומי, ואחד המושלים המקומיים שנמצא כאן מגיע, בסופו של דבר הוא מתפרסם, בגלל התנגשות שהוא עצמו מבצע במלך ישראלי אחר. למושל המקומי הזה קוראים שלום בן יבש. השלום בן יבש מולך, כן, בשנת 39, הוא זיהה מלך יהודה, ואז מגיע מנחם בן גדי, המושל כאן של העיר תרצה, ויעל מנחם בן גדי בתרצה, ויבוא שומרון, ויח את שלום בן יבש בשומרון. זאת אומרת, הוא מכה את המלך הישראלי שלום בן יבש, הוא מתנקש בו, רוצח אותו, ונוטה לידיו את המלוכה, ואז הוא מתפנה לבצע מלחמות נוספות, ובתנך אגב כתוב פסוק שהמון המון אנשים התחפתו בו, כתוב ככה, אז יקם מנחם את תפסח ואת כל אשר בא, ואת גבוליה מתרצה. כי לא פתח, כן? זאת אומרת, לא מובן, סתום, תכף נסביר. ויח את כל הערותיה הביקה, באמת תיאור מזעזע מה הוא עושה לעיר בזמן שהוא כובש אותה, את העיר תפסח. תפסח מוכרת לנו מהמקרא, מהמלכותו של שלמה. למעשה תפסח נמצאת ממש כבר צפון המזרחה מארץ ישראל, עמוק נקרא לזה כבר באזור בבל, הגבול הרחוק ביותר, הצפוני ביותר של ממלכת ישראל הגדולה, ממלכת ישראל ויהודה וממלכת ישראל הגדולה. לכאורה לא מובן מה הקשר של תפסח ומה הכוונה ואת גבוליה מתרצה. האם הכוונה שהוא יוצא מתרצה ומגיע לשם, או שהתפסח הזאת גובלת בתרצה. ולכן באמת יש המון המון חוקרים שמנסים או טוענים שיש לנו שני ערים בשם תפסח. תפסח אחת היא אותה תפסח שנמצאת רחוק בקצה גבול הממלכה, ובגלל זה חז"ל גם אומרים, כשם שהוא מלך בתרצה, אותו עוצמה שהוא מלך בתרצה, הוא מלך גם בתפסח. והם רוצים ללמד על זה שהשליטה שלו הייתה על כל ישראל בצורה מלאה. לעומת זאת, חוקרים אחרים, ויש לזה גם עדים מהמדרש, טוענים שהשם תפסח
הוא שם של עיר אחרת, ומנסים לאתר אותה. אז אני דווקא מאוד מזדהה עם מה שכותב גדעון צור. גדעון צור קורא טוב את התפסח הזאת, ואומר שהתפסח הזאת לא אמורה להיות רשומה בטף, אלא בטט. לפי הכתב הקדום הוא מנתח, לא ניכנס לזה, והוא קורא את זה תפסה, אוקיי? את המילה תפסה. ואם אנחנו מחפשים כאן, באזור הזה, שגובל עם כל נחלת תרצה, מקום מתאים, שגם מבחינה ארכיאולוגית אולי מתאים לתקופה, הרי שיש לנו ליד יצער, ממערב ליצער, חורבה שנקראת חירבת תפסה. חירבת תפסה זאת, יש כאלה שמזהים אותה עם אותה תפסח. עכשיו תראו, זה מאוד יפה לחפש הצעות זיהוי של כל מיני אנשים והשרות, זה מאוד מעניין, כי אפשר להפליג עם זה למחוזות רבים. אלא שאנחנו הולכים למדרש, אנחנו מגלים שהמדרש בעצמו טוען, או יותר נכון, מסכת מגילה כתוב במפורש, במסכת מגילה וגם בתרגום אסתר כתוב שתפסח הזאת נמצאת קרוב לעזה. אגב, המרחק האווירי מחיר בתפסה לעזה בערך 60-80 קילומטר, תסתכל במפה, לכאורה אפשר להגיד קרוב, לא כל כך, אבל אולי בטח יותר קרובה מאשר תפסח שנמצאת אי שמה בבבל. אז זה מעניין באמת לשמוע. לגבי הצעת הזיהוי של העיר הזאת כתרצה, לפני שאנחנו מתחיל את הסקירה הארכיאולוגית, אני רק אומר כמה מילים. בעת, זאת אומרת, שחיפשו חוקרי המקרא הקדומים את העיר תרצה וניסו לזהות אותה, היו לה כל מיני הצעות זיהוי שהגיעו, חלקם בצפון, חלקם באזור מערב, והראשון לזהות את תרצה כאן בתל הזה היה אולברייט. והסיבה שהוא מזהה כאן את המקום, הוא פשוט מנתח את נחלות בנות צלופחד, שקראנו עליהן פרשת השבוע הקודמת וזאת שלפניה, היכן היו הנחלות הבנות, והוא מנסה לנתח לפי הממצא שמצאנו בחרסי שומרון, שמציין את שם הנחלה, שם העיר, ואפשר לזהות את שמות הערים עם שמות הנחלות, והוא מצליח לזהות יפה את נחלת חוגלה. גם ז'אב אוהרליך כתב מאמרו המצוין, כן, לגבי הנושא של נחלות הבנות, גם הוא מזהה בצורה די מבוססת לפחות את נחלת חוגלה. נחלת חוגלה גובלת לנו מאזור מערב, צפון מערב, ולכן אולברייט, שגם מזהה, עושה פשוט רצועה של נחלת הבנות, וממקם כאן את תרצה. הוא אומר, יש לנו פה תל ארכיאולוגי חשוב, שהוא הגדול בסביבה, לכן סימן שהייתה פה עיר חשובה, ולכן הוא מזהה במקום מבחינה גיאוגרפית, מבחינה ניתוחית, ומבחינה העובדה שיש פה תל גדול, הוא מזהה כאן את העיר תרצה. ההתראה של אולברייט הייתה מבוססת, כמו שאמרתי, השערות, אבל אז מגיע לכאן דבו, במשלחת חפירה, שאורחת 9 עונות, בערך מסוף שנות ה-50 של המאה הקודמת ועד תחילת שנות ה-60, וכאן הוא מוצא בחפירות שאנחנו תכף נעבור עליהן, הוא מוצא פחות או יותר לפי הניתוח של העיר את קורות העיר תרצה כפי שמסופרת במקרא. הוא מוצא כאן עיר שנחרבת בפלישה, בכיבוש הישראלי, עיר כנענית שנשרפת וחרבה בחורבן, כמו בית אל וכמו ערים נוספות שחרבו כאן באזור של ארץ ישראל. מוצא כאן את העיר מעליה, מוצא כאן את סימני, מוצא כאן את השער של העיר, מוצא כאן בתי ארבעת מרחבים שתכף נראה, מוצא כאן בתים שהתחילו לבנות אותם, בתים מפוארים שהתחילו לבנות אותם ולא סיימו אותם. וזה מלמד אולי על אותו תקופה שבה עומרי מתחיל לבנות את העיר, אבל אז הוא נוטש אותה כעבור כמה שנים. מכאן אני אתן לטאבגר את ההמשך הסקירה הארכיאולוגית. איפה טאבגר? נראה לי הלך לאיבוד בארכיאולוגיה. הלך לאיבוד בארכיאולוגיה. אוקיי, אהרון. אז אהרון ייתן לנו סקירה ארכיאולוגית, כמו שאמרתי, יש פה את החפירות של דבו. ואהרון, בבקשה, הבמה שלך. בואו נתקדם, אני מציע לאזור של החפירה החדשה.